אדוני היושב-ראש, ידידיי חברי הכנסת, בשם אזרחי ישראל, אגב, מי שצילם את הדברים שלי, תשימו לב כי יש שינויים בדרך, יש הפתעות. ובכן, בשם אזרחי ישראל, יש לי שאלה אחת לממשלת ההונאה של בנט ולפיד. איך הצלחתם בזמן כל כך קצר לקלקל כל כך מהר את ההצלחה שלנו במאבק נגד הקורונה? חבר הכנסת גולן, ביקשתי להתאפק. בבקשה להתאפק. משה ארבל, אתה באמת מגזים. אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לעשות. משה ארבל, פעם שנייה. משה ארבל, פעם שנייה. משה ארבל, פעם שלישית. תתכבד. תתכבד, בבקשה לצאת. בבקשה, החוצה. אתה מפריע לחבר הכנסת נתניהו, בגלל זה אני מוציא אותך. אתה מפריע לחבר הכנסת נתניהו. בבקשה, החוצה. תודה. איך הצלחתם בזמן כל כך קצר לקלקל כל כך מהר את ההצלחה הגדולה שלנו במאבק נגד הקורונה? אנחנו מסרנו לכם מדינה במצב הטוב ביותר בעולם. הבאנו עשרות מיליוני חיסונים, מהר יותר מכל מדינה אחרת. נתנו את החיסונים הללו לאזרחי ישראל, חבר הכנסת בן מהר ברק, יותר לא מכל מדינה אחרת. הוצאנו את ישראל מהמגפה מהר יותר מכל מדינה אחרת. הסרנו את המגבלות, הורדנו את המסכות, הנהגנו את התו הירוק, הזנקנו את העסקים, חזרנו לקניונים, פתחנו את המסעדות. חבר הכנסת שפק, די. קריאה ראשונה. בכל העולם, בכל העולם שיבחו את ההצלחה הכבירה שלנו. ומה עשיתם אתם עם ההצלחה הזאת? פשוט, חברת הכנסת מירי רגב, פשוט הם בעטו בדלי המלא. ביום חילופי הממשלה, ב-13 ביוני, היו בישראל, תחת הנהגתנו, מספר זעום של חולים מאומתים, פחות מחמישה ביום. היום אצלכם יש כבר 500 נדבקים ביום, פי 100. אנחנו הבאנו לסגירת מחלקות קורונה, אתם גרמתם לפתיחת מחלקות קורונה. אנחנו הורדנו את המסכות, אתם החזרתם את המסכות. למען השם, מה אתם עושים מול התפרצות הקורונה? התשובה היא, אני שואל, מה אתם עושים? חבר הכנסת גולן, די. די, חברת הכנסת שפק, קריאה שנייה. אני שואל, למען השם, מה אתם עושים? עושים, לא מדברים, לא מצייצים, לא מתפארים. מה אתם עושים מול התפרצות הקורונה? והתשובה היא, אתם לא עושים כלום. איך בנט קורא לזה במילים מכובסות? בלימה רכה. זאת לא בלימה רכה, זאת בלימה ריקה, ריקה מתוכן, ריקה ממעשים, ריקה ממדיניות, בעיקר ריקה ממנהיגות. הדבר היחיד שיש לכם, באמת, היחיד שיש לכם, אתם עושים את זה לא רע, זה סלפי וציוצים.